און ומיקרופון. כאן רימון חיית עם כל מה שמעניין את האון שלכם ואתכם. נפט, האם כדאי לרכוש? הקראת מאמר מתוך הבלוג שלי משכנתה יעילה. מדי פעם יש השקעה חמה אחרת דרכה אפשר לעשות מכה. פעם זו השקעה בקריית גת, קרקע חקלאית, ביטקוין, נדלן אינטרנטי, חנות באי-ביי, אמזון ועוד. או בתקופת הקורונה, הנפט. במאמר זה התאר מדוע חיפוש הדבר הבא הוא הדרך הטובה ביותר לרוקן את כספכם. ראשית, מאיכן יודעים אנשים כל פעם על הזדמנויות שונות? בדרך כלל זה נובע מכך שבעל עסק כזה או אחר מזהה אירוע כלכלי ככזה שאפשר למצוא מוצר בר שיווק לציבור עם קשר כלשהו לאירוע. זה יכול להיות שיווק בוטה כמו פרסומת או שיווק רך באמצעות כתבות בעיתונים כלכליים אשר מאחוריהן חברת יחסי ציבור. למשל, כאשר קבלנים קנו קרקעות בקריית גת וחשבו איך לשווקן, הם הגו רעיון מבריק. ראשית, במקום קריית גת קראו למקום קרמי גת. לאחר שהיה שם חדש, שיווקו זאת כאילו מדובר בעיר חדשה ואמרו לציבור במשתמע או במפורש. זוכרים את אלו שקנו בזול במודיעין ועכשיו הדירות שלהם שוות הרבה יותר? אז כביכול בכל מקום חדש זה יהיה אותו דבר. ואכן, הרבה משקיעים, או יותר נכון ספקולנטים או מאמרים, שמו שם את כספם. באופן דומה, שיווקו משך כמה שנים קרקעות חקלאיות. חבר של סבא קנה פרדס ליד רחובות ועכשיו הוא מיליונר, אז אני ארכוש קרקע והנכדים יהיו מיליונרים. או שלא. בחזרה לנפט, לכאורה, אם מחיר הנפט ירד מ-120 דולר לחבית לשישית מכך ופחות היום, בגלל הירידה בביקוש, אז אין ספק שבתום הקורונה המחיר יעלה ומי שקנה היום נפט ירוויח ולכן השקיע בנפט. איני חובב ספורט, אני עושה בשביל הבריאות, אבל ממש לא בעניין של צפייה באחרים עושים ספורט או משחקים במשחקי כדור. לפני שנים, כשגרתי בתל אביב, מכבי תל אביב הגיע לגמר אליפות אירופה. טוב, זה כבר אירוע משמעותי, אולי יראה את המשחק. חשבתי על רעיון גאוני. בשעת המשחק אלך לחדר הכושר, אראה את המשחק תוך ריצה על ההליכון, וככה לא רק אצפה בספורט, אלא גם אעשה ספורט. לא הייתי היחיד. חצי ראשון של המשחק עמדתי בתור ליד אלו שרצו, חצי שני של המשחק הייתי בבית קפה. כאשר אין לכם מומחיות בתחום מסוים, סביר שתגיעו לבצעו מאוחר מדי. כאשר מדובר על השקעות, זה יגרום לכם להפסד. אבל איך בכלל משקיעים בנפט? אז הציבור הרחב רואה מחיר נמוך של נניח 10 דולר לחבית לעומת 100 דולר בינואר, הוא מבין שיש כאן הזדמנות שלא תחזור. אולי הוא מחליט להשקיע בנפט כי בטוח הוא יעלה. במסגרת ההסבר שאנשים נותנים לעצמם אפשר בדרך כלל לשמוע משפטים כמו לטווח ארוך או אני מבין את הסיכון. כלומר הקונה חושב שסביר להניח שאם מ-1945 מחיר הנפט לא היה נמוך כמו היום, אז סביר שהוא יעלה בעתיד ואותו משקיע או ספקולנט בטוח ירוויח. אפשר להשקיע בנפט בשלושה אופנים עיקריים. רכישת נפט. הדרך שעל פניו הינה הפשוטה ביותר לרכישת נפט היא לקנות חבית ולמלא אותה בנפט. נוכל לכאורה לקנות חבית במחיר של 10 דולר, וכשהמחיר יעלה למכור אותה ב-100 דולר ולהרוויח 90 דולר. מצד אחד תשואה נאה של 1000%, ומצד שני נשארנו ביד עם 90 דולר לפני מס, ועכשיו אפשר ללכת למסעדה. אז אפשר אולי לרכוש 10 חביות? בוודאי, ואז יש לנו רווח של 900 דולר. גם רווח זה ייעלם בסבירות גבוהה על עלות השינוע של 10 החביות. מה בדבר 100 חביות, 1000 חביות? אם יש מקום אחסון, זה יכול להיות רעיון טוב. בנקים אמריקאים שונים שכרו מתקני אחסון, בתוכם מילאו נפט כסוג של השקעה ספקולטיבית. לרוב האנשים אין אפשרות כזאת. אפשרות נוספת להשקעה השקעה במניות של חברות נפט. הנחת העבודה היא שאם מחיר הנפט זול היום, החברות מרוויחות מעט או אפילו מפסידות, ואז כשהמחיר יעלה, הרווחיות שלהן תעלה ומחיר המניה יעלה. לאסטרטגיה הזו יש שני חסרונות עיקריים. הראשון, כלל לא בטוח שהחברה שאת המניה שלה קנית הם תשרוד את התקופה הקשה. במידה ואותה חברה תפסיק לפעול, תפסידו את כל כספכם.
שתיים, אתם לא כל כך מיוחדים ולא היחידים שחשבתם על רעיון זה. ייזכרו ברעיון הריצה תוך כדי צפייה במכבי תל אביב כפי שתואר מעלה. מחיר המניות של חברות הפקת הנפט כבר מייצג את התחושה של משקיעים רבים כי בעתיד הרווחיות תעלה, ולכן לא בטוח שהמחיר המניה יעלה עוד עם עליית מחיר הנפט. האפשרות השלישית, קרנות סל של חוזים עתידיים על מחיר הנפט. זו הדרך בה פועלים רוב המשקיעים. זו דרך פשוטה, כל מה שצריך כדי להשקיע באופן זה בנפט זה מחשב המחובר לאינטרנט ואפשרות לקנות ניירות ערך בבורסה. אבל מי הם או מה הם החוזים העתידיים האלו? כאשר החליטה אשתי שהיא מוכנה להתחתן איתי, התחלנו את המסע האמיתי של חוזים עם גן אירועים, קייטרינג צמחוני וכו'. באותה העת, לפני כ-16 שנים, המחירים אמנם השתנו בשיעור מתון של כ-2% בשנה בסך הכל, אך זיכרון בעלי העסקים של שנים קודמות עם אינפלציה, שינוי מחירים במהלך השנה גבוהה הרבה יותר, גרמה לכך שמחירים בחוזים שאתה חותם היום, אך את המוצרים, כמו למשל מנת רבע עוף, זו הייתה חתונה צמחונית, איני זוכר מה אכלו שם, ועמדת בר אקטיבית תצטרך לספק עוד חצי שנה. במקרה זה, איש הקייטרינג חושש ממצב בו במחיר שהוא מסכם היום הוא לא יוכל להרוויח בעתיד כי חומרי הגלם יהיו יקרים יותר, ולכן היה נוהג של קביעת מחיר בדולרים. אם נניח נקבע בחוזה שמחיר מנה הוא $60 במקום 200 שקלים, אז במידה והמוצרים יתייקרו, גם הדולר יתייקר, ובעל הקייטרינג יקבל מאיתנו יותר כסף. הכל טוב ויפה, אבל אם יש לי 500 אורחים, אז סך הכל עלות החתונה בשער של 3.5 שקלים לדולר תהיה $60, כפול 3.5 שקלים לדולר, כפול 500 שווה 105,000 שקלים. אבל אם בעוד שנה שער הדולר יהיה 4.5 שקלים לדולר, אז החתונה תתייקר ותעלה $60 כפול 4.5 שקלים לדולר כפול 500 שווה 135,000 שקלים, כלומר התייקרות של 30,000 שקלים. מה יקרה אם לא אוכל לשלם סכום זה? בדיוק בשביל למנוע מצב זה יש אפשרות לרכוש חוזה עתידי, אופציה, על שער הדולר במקרה זה. אני קונה ממישהו את ההבטחה שהוא ימכור לי דולר אחד במחיר 3.5 שקלים בעוד חצי שנה. יש לי סוג של ביטוח על שער הדולר. לביטוח יש עלות, נניח לשם הדוגמה 2,000 שקלים. כלומר אני יודע שתמורת עלות נוספת של 2,000 שקלים רכשתי ביטוח לקיום החתונה שלי. נחזור לנפט. עסקים שצריכים לרכוש נפט במיליוני שקלים, כמו למשל חברת אל על, ורוצים לנטרל את התנודתיות במחיר, ולרכוש חוזה עתידי אשר יבטיח להם רכישה של נפט במחיר $40 לחבית. המחיר היום הוא נניח $10 לחבית, ולכן מחיר החוזה העתידי תלוי בתחזית השוק לסיכוי שבעוד תקופה מסוימת, נניח 3 חודשים, המחיר יחזור להיות מעל $40. כלומר, אם החוזה נרכש באפריל 2020, לרכישה של חבית במחיר $40 ביוני 2020, בודקים ביוני 2020 מהו מחיר החבית. אם המחיר $50, אזי אל על תוכל לרכנות חבית $40. ובפועל הרוויחה על כל חבית $10, בניקוי עלות האופציה מלכתחילה. זכרו נקודה זו. אם מחיר החבית $30 ביוני, אז למרות שיש לאל על אפשרות לרכוש חבית $40, היא תעדיף לא להשתמש באופציה ולרכוש במקום זה את חבית הנפט שלה בשוק החופשי, וכך עלות החוזה העתידי היא למעשה הפסד. כמו שאם עשיתם ביטוח לרכב שלכם ולא קרה לו שום נזק, אז הביטוח הוא למעשה הפסד כספי שקנה סוג של שקט נפשי. אז ברור לנו שמי שחייב לרכוש נפט לצורך התפקוד שלו כמו חברת תעופה יצא נזכר אם ירכוש סוג של ודאות למחיר. הרי לפי מחיר זה אותה חברת תעופה מוכרת היום כרטיס לטיסה שתצא עוד כמה חודשים. לפי מחיר נפט שונה לגמרי מהמחיר היום.
היופי בנושא רכישת הביטוח למחיר נפט, או בשמה חוזה עתידי לרכישת נפט, הוא שגם מי שלא צריך בכלל נפט יכול לרכוש ביטוח זה, ואז ירוויח או יפסיד לפי השינויים במחיר החבית. דמו בנפשכם מצב בו בנוסף לביטוח על הרכב שלי, אותו קניתי כדי שיהיה לי שקט נפשי, ארכוש ביטוח נוסף עבור הרכב של חבר שלי יובל, והשכן במעלה הרחוב שאת שמו אני מכיר בכלל. אם הרכב שלהם ייפגע, ארוויח. חברות הביטוח לא מוכנות למכור ביטוחים כאלו מטעמים ברורים. קל לי לגרום לפגיעה ברכב של מישהו אחר. אבל על מחיר של סחורה כמו נפט או מטבע דולר, אין בעיה לרכוש ביטוח בצורה של חוזה עתידי. כך יכול כל אחד לרכוש אפשרות לקנות או למכור חבית נפט במחיר כלשהו בעתיד. נניח שאני קונה חוזה לרכישת נפט בעוד חודש ב-30 דולר, ומחיר החבית עולה ל-40 דולר, לא יביאו לי את החבית במחיר הזול יותר, אלא פשוט יעבירו אליי 10 דולרים לחשבון הבנק, כאילו קניתי ב-30 דולר ומכרתי מיד ב-40 דולר. כלומר, יש כאן למעשה עסקה פיננסית מנותקת מהסחורה עצמה, אשר אינה פשוט בסיס לספקולציה. האם במידה וקניתי חוזה עתידי לרכישת חבית ב-30 דולר ומחיר החבית עלה ל-40 דולר, הרווחתי? לא ניתן לדעת. על מחיר החבית אמנם הרווחתי 10 דולר, אבל ייתכן ורכישת החוזה עצמו עלתה לי 20 דולר, ואז בפועל יש לי הפסד של 10 דולרים. זוהי בדיוק הנקודה בנופלים לדעתי רוב האנשים שרוצים להשקיע בנפט. אי ההבנה שעליית מחיר הנפט בעתיד לא בהכרח אומרת שהם ירוויחו. השקעה בקרנות צהל על מחיר הנפט. אם כל מה שכתבתי עד עכשיו על חוזים עתידיים נשמע לכם כמו סינית, אל תרגישו לא נעים. זה המצב עם חלק גדול מהאנשים. אתם פשוט מספיק אמיצים כדי להודות בכך. אז כדי שתוכלו להעביר את כספיכם למקומות אחרים, יצרו את קרנות ההשקעה בנפט או בסחורות אחרות. קרן רוכשת בכל חודש את החוזה העתידי לחודש הבא, או מספר חודשים קדימה לפי מדיניות הקרן, ואז בכל סיום חוזה הקרן מפסידה או מרוויחה עבורכם כסף. התהליך כולו אוטומטי על ידי מחשבי הקרן. אם אני נכנס היום אל קרן כזאת עם 50,000 שקלים, כאשר מחיר חבית הנפט הוא 10 דולרים, כמה ארוויח אם מחיר החבית יהיה בחזרה 100 דולר בעוד 5 שנים? אני משקיע לטווח ארוך. התשובה שאמורה להיות ברורה כעת היא, לא רק שלא ברור כמה תרוויח, גם כשמחיר החבית ייעלם פי 10, אלא אפילו לא בטוח כלל שתרוויח. במשך 5 השנים בהן המחיר עלה, הקרן קנתה 60 חוזים עתידיים, 5 שנים כפול 12 חודשים. נניח שסך עלויות הרכישה בכל התקופה הזו היו 120 דולר, אז בפועל לא רק שלא הרווחת כסף, אלא אפילו נוצר הפסד ולא קטן. כיום כשכולם חושבים שהמחיר יעלה, מחיר החוזים הינם בהתאם, בהנחה שאני או אתה לא יותר חכמים לגבי העתיד משאר הקונים בבורסה, הסיכוי לדעת מה יהיה מחיר הנפט עוד 5 שנים, והאם לאחר רכישת כל החוזים העתידיים ב5 שנים אלו אכן ייווצר רווח הוא הימור נטו, וללא כל גרם של ודאות על אף ההנחה שהמחיר באמת יעלה לאחר הקורונה. לפני שאני ממשיך הלאה, דיון שצריך לנהל לדעתי, זה האם בכלל אנחנו במחיר המינימום, זאת אומרת, שהמחיר ירד מעל 100 דולר ל-10 דולר, האם זה המחיר מינימום או שהמחיר יכול להיות אפילו מתחת ל-0? התשובה כמובן חיובית, כלומר יצרני הנפט ישלמו למי שיקח מהם נפט, ולמעשה זה פחות או יותר המצב כעת. בואו נעזוב רגע את הנפט ונחשוב על מוצר אחר, למשל צואת פרות. בקיבוץ בו גדלתי יש רפת, ברפת יש פרות שיוצרות זבל בשווי מינוס 100,000 שקלים בשנה. מדוע מינוס? כי בעלי הרפת מוכנים לשלם למישהו סכום זה כדי שיפנה את זבל הפרות. לפני כמה חודשים הקימה חברה כלשהי תחנת ייצור חשמל ליד הקיבוץ. תחנת הכוח הופכת את זבל הפרות לגז ואז מייצרת מהגז חשמל. פתאום יש לזבל שימוש ואותה תחנת כוח מוכנה לא רק לפנות את הזבל בחינם אלא אפילו לשלם.
לשלם כסף תמורת ההסכמה של הרפת לתת לבעלי תחנת הכוח לפנות את הזבל, המוצר. אותו דבר בדיוק יכול לקרות עם הנפט. כיוון שמצד אחד מאוד יקר לסגור באר נפט ומאוחר יותר לפתוח אותה מחדש, ומצד שני מכוניות ומטוסים הפסיקו לשרוף נפט בגלל הקורונה, אין מה לעשות עם הנפט שמייצרים, אי אפשר לשפוך אותו לים או לנחל סמוך. בהתחלה מכניסים אותו למיכלים, בארצות הברית יש חברות מיכלים עם יכולת אחסון של מעל 100 מיליון חביות. לסינים יש מאגרים גדולים והם ממלאים צינורות ישנים שאינם בשימוש וכל חלל אחסון שיש להם. למעשה כל מי שחושב שהמחיר היום נמוך ובעתיד יעלה ויש לו יכולת אחסון ממלא את מחליו. לאחר שכל המיכלים יתמלאו תהיה ליצרנים בעיה. האם מחיר הנפט יעלה? לאחר שכתבתי על זה שבכלל לא בטוח שאם המחיר הנפט יעלה נרוויח או אפילו באחת משלושת החלופות שלמעלה, אני חייב לציין גם ספקות לגבי עליית המחירים לשיעורים דומים לאלה שהיו. ראשית כל, גם לאחר סיום משבר הקורונה תהיה תקופה לא קצרה בה יתחילו להתרוקן המאגרים שמולו כעת והחזקתם יקרה. שנית, ירידת מחיר נפט מתרחשת כבר שנים ללא קשר לקורונה. אם בעבר דיברו על מחיר חבית שיגיע ל-200 דולר, אזי לפני הקורונה המחיר היה מחצית מכך. לאט לאט העולם מבין את הנזקים של שריפת נפט. יותר ויותר חלופות לשריפת נפט נכנסות גם לייצור חשמל וגם לתחבורה. מגמה זו תמשיך ביתר סט בשנים הקרובות. לצד הביקוש היורד, אנו רואים עלייה משמעותית בהיצע. מחיר הנפט היה גבוה בצורה חריגה בגלל שהפקתו הייתה בעיקר על ידי קרטל אופק, אשר ייחד מדינות עולם שלישי כמו סעודיה, איראן, ונצואלה, אנגולה, לוב, קונגו, במטרה לקבע מחיר נפט גבוה שישולם על ידי המערב, וכן לקדם מטרות פוליטיות כאלו ואחרות. התאגיד איבד את יכולתו לתפקד. בקרטל חברות מדינות שכבר התפרקו כמו לוב, עיראק וקונגו ואינן מתפקדות. חברות בקרטל גם מדינות שאינן במצב של מלחמה פחות או יותר כמו איראן וסעודיה, אשר אין להן כל עניין כל אחת ברווחתה של השנייה. אבל השינוי הכי גדול הוא הפיכתה של ארצות הברית למפיקת הנפט הגדולה בעולם, לאחר אישור הנשיא טראמפ להפיק נפט מפצלי שמן. טכנולוגיה זו הולכת ומשתפרת, וכיוון שבמקומות רבים בעולם, כולל בישראל, ישנו נפט רב שעם שיפור הטכנולוגיה אפשר יהיה להפיקו, הרי צפוי המחיר לרדת. קורונה תביא לדעתי לירידה קבועה ולא זמנית לביקוש בנפט. אמנם הירידה לא תהיה משמעותית כמו היום, מכוניות ומטוסים ימשיכו לנוע לאחר ההפסקה הנוכחית, אבל לאחר שאנשים עבדו גם בארגונים שמרניים כמו בנקים מהבית, זה ייראה להרבה עובדים ומנהלים בחברות די טיפשי לדרוש מהעובדים שלהם נסיעה של שעה מראש העין לתל אביב בכל יום, כשאפשר לעבוד מהבית. יותר מכך, לאחר שעובדים היו בבית תקופה ארוכה וראו שאפשר גם לנהל כך ישיבות, אני מניח שיראה פחות הגיוני למישהו מניו יורק לטוס לפגישה בשיקגו. בנוסף, די ברור לדעתי שיותר ויותר מכוניות יפעלו על חשמל ולא על נפט. הייתי בשנים האחרונות כמה פעמים באירופה וראיתי עוד ועוד עמדות טעינה ציבוריות למכוניות חשמליות ברחובות הערים. נוסיף את זה לגידול המתמיד בייצור אנרגיה מהשמש. בשביעי לשלישי 2018 היה שיא בייצור חשמל על ידי שמש בישראל, 13.4%. בחמישי לרביעי 2020, ממש החודש, נשבר השיא כאשר 27% מהחשמל בישראל יוצר על ידי השמש. אז נכון, מדובר על אחוזים מהסך הכל, בעונה הבאה לא מפעילים מזגנים, וגם קווי הייצור במפעלים שובתים בגלל הקורונה. אך לדעתי כבר די ברור שהמשוואה של עלייה ברמת החיים ובכמות האנשים מובילה אוטומטית לעלייה בצריכת הנפט היא נחלת העבר. גם הרעיון שמפיקות הנפט יתאחדו ויענישו את המערב על תמיכתו בישראל כפי שהיה לאחר מלחמת יום הכיפורים הוא בלתי אפשרי לאחר שארצות הברית עברה את סעודיה בייצור נפט והמפיקות עצמן אינן אויבות אחת של השנייה. לסיכום, רוצים לקנות נפט או לקנות כל השקעה אחרת כדי לנצל הזדמנות? קודם כל יישר כוח על המודעות והרצון לקחת אחריות ולבצע מעשים כדי לדאוג לרווחת המשפחה שלכם. עכשיו קחו נשימה גדולה, ספרו עד 10,
לכו לספרייה וקראו ספר אחד על מושא ההשקעה שלכם. עדיין רוצים להשקיע? נפלא, קראו עוד ספר. בשלב זה יש סיכוי רב שאתם יודעים הרבה יותר מאשר האנשים שאת ההמלצות שלהם קראתם בפייסבוק. הגעתם לחמישה ספרים, אתם בסבירות רבה יודעים יותר מאשר חלק מהמנטורים של תחום ההשקעה הזה. עכשיו אתם בשלים, צאו לדרך והשקיעו. באופן זה מנעתם מעצמכם כמעט בוודאות את הקפיצה על איזשהו טרנד אופנתי שירד מהר בדיוק כמו שהוא עלה. אז שיהיה לכם בהצלחה רבה וספרו במה אתם משקיעים. אם מצאתם את התוכן של הפודקאסט מועיל, אתם מוזמנים בחום להירשם אליו בכל אפליקציה שדרכה הקשבתם. אתם יכולים, אם הקשבתם ביוטיוב, אתם יכולים להירשם בערוץ שלי. תלחצו גם על הפעמון כדי לקבל התראות על פרסומים נוספים. אם אתם קוראים את המאמר באתר, אתם יכולים להירשם כדי לקבל התראות על מאמרים נוספים, ושיהיה לכם הצלחה גם כלכלית וגם בכל תחום אחר. עד כאן השידור הזה, כאמור מקווה שמצאתם אותו מועיל ומענה. בימים אלו אנו מתחילים לשווק את קורס ההשקעות בנדלן שלנו. אני מתכוון לעורך דין גיא מנדלסון ואני רימון. בקורס אפשר למצוא גם היבטים משפטיים של השקעה, גם היבטים כלכליים, סוגי השקעות, גם את אם תרצו הביתה בטוסיק שתדחוף אתכם להשקיע, את ההיבטים האישיים שצריך. למעשה ריכזנו את כל מה שאנחנו מכירים משנים רבות של השקעה, כל אחד מאיתנו בנפרד, ואני בטוח שהקורס הזה יהיה מועיל מאוד לכל מי שיעבור אותו. תוכלו להקיש על הקישור למטה לפרטים נוספים.